אני שמח להציג את הדוברת הבאה, חברתי לחוג, פרופסור אמריטה רחל אליאור, מן החוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים, מופקדת על הקתדרה על שם ג'ון וגולדה כהן, לפילוסופיה יהודית שם, חוקרת המחשבה המיסטית היהודית לדורותיה, כולל מחשבתו של הרבי ומחשבת חב"ד, כלת פרס גרשום שלום לחקר הקבלה מטעם האקדמיה הנזכרת למדעים, ודוקטור לשם כבוד מטעם ההיברו יוניון קולג', עמיתה בכירה פה במכון ון ליר, וספרה האחרון, אף הוא עוסק בחסידות ישראל על ישראל, תורת ישראל בעל שם טוב ובני דורו, שראה אור בהוצאת כרמל תשע"ד. הרצאתה היום תעסוק ביהדות האף על פי כן, המשיחיות המיסטית בפרספקטיבה היסטורית ביחס לגילוייה בחסידות חב"ד. ערב טוב קהל נכבד, אני שמחה מאוד להיות כאן, אני שמחה לראות את הקהל הרחב המתעניין בחב"ד ובחסידות ובמשיחיות, ואני רוצה לפתוח את דבריי בשבחה של אכסניה, במקרה הזה האוניברסיטה הפתוחה, ושבחו של הספר ושבחו של המחבר. הספר הזה מעניין ביותר, יפה להפליא, כתוב בצורה נהדרת וערוך לתפארת, ואל יהיה הדבר קל בעיניכם, משום שהוא עוסק בחומרים מאוד מורכבים. הנושא, כמו שהמחבר באר, זה ההתמודדות בין המציאות כפי שהיא נתפסת בחושים, לבין המציאות כפי שהיא נתפסת בתודעה המשיחית. אין הרבה קשר בין שתי התודעות האלה. וכדאי להתעכב ולהזכיר כאן משהו שאלמנטרי שהוא בסיס לדיון. כל תרבות וכל חברה עובדת על פי קטגוריות. לכל אחד בכל חברה מבחינים בין חיים ומוות, בין נגלה לנעלם, בין עבר, הווה ועתיד. אין חברות שאין להם את הבחנות היסוד האלה. או שאתה רואה זה נגלה, או שאינך רואה זה נעלם. או שאדם חי, או שאדם מת, או שמדברים בזמן הווה, או בזמן עבר, או בזמן עתיד. המחשבה המשיחית מתאפיינת בזה שהיא פותרת את עצמה מכל הקטגוריות האלה. לכן היא מיסטית בעצם הווייתה. משום שבשעה שעל אדם מן היישוב אתה יכול להגיד או שהוא חי או שהוא מת. על אדם שאיננו מן היישוב, כגון דמות משיחית, אתה יכול לומר שהוא גנוז, אתה יכול לומר שהוא נעלם. למרות שכולנו השתתפנו בלוויה בניו יורק ב-1994, אומרים חסידי חב"ד, היינו בלוויה, שמענו קדיש, קברנו וכן הלאה, לגבי דידינו הוא לא מת כלל ועיקר. כלומר, השיח מתחיל מהכחשת המציאות. עד כדי כך שאסור להגיד אחרי שמו זיכרונו לברכה, כפי שמקובל אחרי כל אדם שמת, או אחרי אדם כמוהו זכר צדיק לברכה, אלא הם אומרים שיחיה לאריכות ימים טובים אמן, או מלך משיח, איך אומרים, עם כל מיני תוארים, המלך המשיח ממש, המלך המשיח לאריכות ימים וכן הלאה. הנקודה המעניינת היא איך זה ייתכן. מדובר באנשים מן השורה, מכל הקבוצות, אנשים שדעתם מיושבת עליהם בכל דבר אחר. אבל אם הם מגדירים את עצמם כמשיחיסטים, הם עושים שני דברים. הם מתחילים מהכרה במושג המשיח, שהוא מושג עתיק יומין שתכף נדבר עליו, והם מקבלים על עצמם סוג מסוים של הכחשת תודעה שאדם רגיל איננו מכיר בו. מניין המושג משיח? כדאי להתעכב עליו. או מה זה משיח בכלל? בצורה פשוטה ביותר, הרעיון המשיחי הוא רעיון נפלא. הוא אומר שהכל יכול להיות אחרת. אין שום דבר מחייב בשרירותה של המציאות, באסונה, בחורבנה, בסופיותה, נהפוך הוא. ככל שהאסון גדול יותר, ככל שהחורבן גדול יותר, ככה הוודאות המשיחית חזקה יותר. כדאי לנו לזכור שבמסורת שלנו, המשיח נולד בתשעה באב. אין הסבר עמוק מזה, משום שבתשעה באב חרב המקדש. באותו יום שחרב המקדש נולד המשיח, ככה מספר לנו המדרש. באותו יום שנשמע כל חורבן הבית, נשמע כל הולדתו של המשיח. עכשיו, זה לא עניין של דיוק כרונולוגי, זה עניין של דיוק פנומנולוגי. משום שבחורבן בית ראשון, מי שנולדה היא בת ציון שהפכה להיות השכינה.
בחורבן בית שני, מי שנולד זה המשיח, שהיה כמובן מוכר קודם לכן במקרא, אבל הוא הפך להיות למשיח בעל צביון מרתק. בת ציון הגולה מדברת במגילת איכה, שאנחנו קוראים בתשעה באב, יום חורבן המקדש, והמשיח נולד בתשעה באב בחורבן בית שני. מה המשמעות של זה? שאותם אסונות גדולים, חורבן המקדש, חורבן ירושלים, חורבן הריבונות היהודית, לא נתפסו על ידי הנביאים בבית ראשון ועל ידי החכמים אחרי חורבן בית שני כסוף פסוק. אם יש משהו שמאפיין את העם היהודי, שהוא מעולם לא ראה בשרירות ההיסטוריה סוף פסוק וסוף דיון. מיד נוצרה השכינה כמי שעזבה את קודש הקודשים. קודש הקודשים נחרב, אבל השכינה גלתה ממנו והפכה להיות לגלות השכינה. בכל מקום שגלו ישראל, גלתה שכינה עמהם. באותו יום שחרב המקדש, נולד המשיח. בכל מקום שישראל בצער ובעצב וברדיפות, שם נמצא המשיח בתודעה. לאורך האלף הראשון, מתואר המשיח במדרשים, בספרות האפוקליפטית, בדברי חז"ל, בצורה נוגעת ללב. לא תאמינו, הוא אסור באזיקים, הוא יושב בבית סוהר לפי הפסיקתא רבתי, הוא עטוף בצרעת לפי המדרשים, הוא מיוסר, הוא חובש את רגליו ואת ידיו, הוא מכוסה פצעים, הוא בוכה, הוא גואה בבכי. כל גילום של קיום טרגי המשיח מגלם. אלא מה? בעוד שהטרגיות שלו מודגשת ומוסברת ומתוארת בפרטי פרטים במדרשים ובמדרשי הגאולה, הוא גונז בתוכו אפשרות נוספת. וזה החלק המעניין הן במשיח והן בשכינה. שניהם מגלמים את עומק הגלות, אבל שניהם מגלמים את הטרנספורמציה בעתיד. שניהם הופכים להיות מגלות השכינה לגאולת השכינה, ומהמשיח הכבול, הבוכה, המצורה, למשיח הנוקם, המושיע והגואל. שניהם, גם המשיח וגם השכינה שנולדו בחורבן, הופכים להיות ביטוי לטרנספורמציה המיוחלת מגלות לגאולה. יש עוצמה אדירה בספרות המיסטית משיחית. ספר הזוהר מתאר את המשיח יושב כבול או אסור בהיכל קן ציפור שהוא לא יכול לצאת ממנו, והוא גועה בבכי. הוא עסוק בבכי וביגון, ולא פלא, משום שהוא עטוף בגלימה לבנה שקוראים לה פורפירה, שהיא מאדימה מדמם של מקדשי השם. כל אחד ממקדשי השם מראשית קידוש השם ועד היום של אחרון הכותבים, כל אחד ממקדשי השם שמו רשום בדם על הגלימה הלבנה של המשיח. לגלימה שלו קוראים פורפירה. פורפירה זה ארגמן. הגלימה הצחה כשלג הפכה להיות ארגמנית מדם מקדשי השם. המשיח מגלם את הזיכרון העל זמני של הסבל, של הרדיפה, של קידוש השם. והוא יושב בהיכל, שעל ההיכל חקוקים שמות הרוצחים. הוא מעין יד ושם. הוא זוכר הן את הרוצחים והן את הנרצחים. את הרוצחים על כיפות, על קירות ההיכל, את הנרצחים על הגלימה, שכל אחד מהם רקום בדם. כלומר, האישיות המשיחית בספרות המיסטית היא אישיות מורכבת ודרמטית וטרנספורמטיבית. במעבר ממצב של גלות וכאב וקידוש השם למצב של גאולה לפי הספרות המיסטית באופן חד משמעי, מותנה בנקמה נוראה, נקמה איומה. היהודים רצו מאוד להסתיר את הצד הזה. כשאתם אומרים שפוך חמתך על הגויים בסדר פסח ומעקמים את האף ואומרים שזה לא נעים לכם להגיד בגלל האורחים הלא יהודים, תזכרו שזה נכתב לא בימינו ובזמננו אלא אחרי מסעי הצלב, שרצו מאוד שמן השמיים ינקמו. היות והיהודים לא יכלו ולא רצו לנקום, משום שהם ידעו שכל נקמה של יהודי במי שרודף אותו ייגזר על כל הקהילה גירוש ועונש, היהודים היו מוכרחים לנהוג באיפוק מוחלט בארצות מושבם בגלות, והם הטילו את כל תקוותם לצדק על המשיח.
וחשוב לומר את הנקודה הזאת. לא היה ליהודים, לא בארצות האסלאם ולא בארצות הנצרות, שום ערכאה שיכלו לשטוח בפניה את הטרוניה שלהם או את הכעס שלהם או את הזעם שלהם על עלילות הדם, על עלילות הבדים, על עלילות לחם הקודש, על האשמות שווא, על רצח ילדים, על כל הדברים שהיו שקרים מוחלטים, אבל היהודים הואשמו בהם, והרבה. לכן הם עשו מעין בית דין שמימי, היכל קן ציפור, ששם רושמים את הרוצחים ואת הנרצחים, ושם מייחלים לצדק שמימי שהוא צדק של נקמה וגאולה. אני חוזרת, לא אדם עושה שום דבר מזה, אלא השמיים. כלומר, המשיח לא היה דמות אנושית, לא קצת ולא הרבה. הוא היה דמות על-זמנית, אלוהית, חוצה זמנים, חוצה מקומות, מגלמת את התקווה של הגלות, או של המעבר מהגלות לגאולה. עד כאן, בקיצור נמרץ, להיסטוריה המשיחית, ועוד תוספת אחת. ממתי אדם בשר ודם מדבר עם המשיח? בעידן, נאמר, המודרני. בדרך כלל, קראו על המשיח, קראו במדרשים, קראו בזוהר, קראו במדרשי גאולה, קראו על המשיח. אבל מתי המשיח מדבר? בפעם הראשונה, בתלמוד, כאשר יהושע בן לוי פוגש את המשיח בשערי רומי, ושואל אותו את השאלה הקלאסית, הוא שמה יושב בין החולים והמצורעים, הוא חובש את פצעיו, הוא שואל אותו את מה שאתה תמיד שואל את המשיח. מתי יבוא אדוני? מתי התימר בארמית? מתי יבוא אדוני? והוא עונה לו, היום אם בקולו תשמע. היום אם בקולו תשמע. 1,000 שנה ויותר עוברות מאז שהשאלה הזו נשאלה, ועד האיש הבא שעולה לשמיים, הפעם זה לא בארץ, הוא עולה לשמיים בחזונו, הוא עושה עליית נשמה, והוא שואל את המשיח אותה שאלה, מתי יבוא אדוני? והוא עונה לו, לכשיפוצו מעיינותיך חוצה. השואל הוא רבי ישראל בעל שם טוב, מייסד החסידות. העונה הוא משיח בן דוד, הקלו בהיכל קן ציפור, והוא עונה לו שהוא יבוא, כלומר שביאת המשיח מותנית, בזה שהבעל שם טוב יפיץ את התורה שהמשיח לימד אותו בשמיים. והוא אומר לו משפט בלתי נשכח. עיקר התורה, כך הבשט מצטט בשם המשיח, הבשט אמר לו, בכל אות ואות עולמות נשמות ואלוקות. ככה הוא אמר. כלומר, בכל אות ואות של לשון הקודש, יש עולמות, יש נשמות ויש אלוהות. זה מה שהבשט התבקש ללמד את ציבור חסידה, והוא אכן לימד אותם. והם כתבו ספרייה חסידית ענקית כדי לראות את העין האלוהי שביש, את האור האלוהי שבאותיות, את הניצוצות שבהוויה. המחשבה המיסטית עוסקת בהנחחת הנעלם האלוהי שקוראים לו עין באלף בתוך היש. הבשט שמע את זה מהמשיח, הבשט לימד את זה את החסידים, אבל אף אחד אחר אחריו לא טען שהוא דיבר עם המשיח, או שהוא ראה את המשיח, או שהוא שמע את המשיח. מייסד החסידות אמר ולא יסף. כלומר, אחרים לא עשו עליית נשמה, ואחרים לא שמעו ודיברו עם המשיח, אבל המשפט הזה, בכל אות ואות, עולמות, נשמות ואלוהות, היה דרך המלך לפיתוח החסידות. עכשיו, אנחנו מגיעים לחב"ד. חב"ד הם נצר וענף ושורש מהעולם החסידי. החסידות מתחילה בישראל בעל שם טוב, תלמידו המגיד ממזריץ' היה מורו של רב שניאור זלמן מלאדי. רב שניאור זלמן מלאדי היה התלמיד המובהק של המגיד דוב בר ממזריץ', וכאשר הוא הנהיג עדה אחרי מות רבו ב-1772, בהתחלה זו הייתה עדה קטנה, אחר כך גדולה יותר, מכל מקום הוא עסק בהבהרת היסוד הבלתי נראה בנראה. הוא לא אמר את המילה משיח אפילו פעם אחת. בספר התניא שיש לו מפתחות מפורטים, המילה משיח איננה נזכרת. הוא לא עסק במשיחיות, והוא לא עסק בגאולה, זה לא היה בתחום עניינו. זה גם לא היה בתחום עניינו של בנו שהמשיך אותו, שקראו לו דוב בר הרבי האמצעי או המיטלר רבי. זה גם לא היה בתחום עניינו של השלישי, שקראו לו הצמח צדק. גם לא בתחום עניינו של הרביעי. אבל
הרב שכיהן בראשית המאה העשרים, בתקופה הקשה מאוד של מלחמת העולם הראשונה ושל, ושל המהפכה הסובייטית ושל רדיפות היהודים ושל פרעות פטלורה וכל הדברים הקשים האלה, היה הראשון, רב שלום דובר, היה הראשון שהתחיל לנסח את המחשבה המשיחית כדבר בעל חשיבות מרכזית לחסידי חב"ד. אז אם אני אסכם במשפט אחד, עד למאה העשרים חב"ד לא הייתה חסידות משיחית בכלל. במאה העשרים היא הפכה להיות חסידות משיחית, ותשאלו למה? בשום שהציונות ניסחה את עצמה כתנועת גאולה חילונית, ולכן חב"ד, שהתנגדה לציונות בכל תוקף, ניסחה את עצמה כתנועת גאולה משיחית דתית. כשהבילו, בית יעקב, עלו לארץ ישראל, הם דיברו עם הרב החבדי, רב שלום דובר, והם אמרו לו, בוא גם אתה איתנו. והוא אמר להם, אם רק תוסיפו שתי מילים, הם אמרו, בית יעקב לכו ונלך, באור השם. אז הם לא הסכימו, הם אמרו, אנחנו לא מחכים יותר לאור השם אחרי הפרעות של 1882 האיומות שקראו להם סופות בנגב, אחרי הפוגרום של קישינב, אחרי פטלורה ב-1915. הם אמרו, אנחנו חיכינו 2000 שנה לאור השם, נואשנו מאור השם, ולכן אנחנו עולים לארץ ישראל כתנועת גאולה מעשה ידי אדם ולא מעשה ידי שמיים. והרבי מלובביץ' רתח מזעם, והוא אמר שהציונות היא תנועה פסולה משום שהיא מחבלת בכל האמונה היהודית בת 2000 שנה של אל תדחקו את הקץ והקדוש ברוך הוא יציל והמשיח יגאל. הם אמרו לו, חיכינו ולא עלה בידינו להיגאל, עכשיו אנחנו הולכים, בית יעקב לכו ונלך, ואנחנו לא נוסיף את באור השם. הוא אמר, אם תוסיפו את באור השם גם אני אבוא, והם אמרו, אנחנו לא נוסיף, כי אנחנו לא תנועה דתית, אנחנו תנועת גאולה חילונית, ציונית, חילונית. הם האמינו בזה, הם לא חיכו לשמיים לגאול אותם, הם האמינו בגאולה מעשה ידי אדם. זה היה הרגע הראשון שהרב שבמאה העשרים, בראשית המאה העשרים, הקים את צבאות השם, את ישיבות, אחר כך לאורך המאה העשרים, את ישיבות תומכי תמימים, התחילו לדבר בלשון בני דוד, בקשר למשיח בן דוד, והעשור רדף עשור, והמציאות הייתה יותר גרועה ויותר גרועה. ואני רוצה לקרוא לכם קטע אחד, מה אומר היורה שלו, הבן שלו, שקראו לו רבי יוסף יצחק, למאמיניו המיואשים בשנות ה-40. ככה הוא אמר להם. אנחנו ב-1941, הם יודעים היטב מה קורה באירופה, הטרגדיה נוראה, אף אחד לא יכול להציל. הוא אומר להם ככה, שום פורענויות חדשות, רחמנא ליצלן, אינן צריכות לאבן את ליבות ישראל. שום הסתערות של נחשולי אנטישמיות וגזרות רעות, חס וחלילה, אינה צריכה להטיל את האדם מישראל לתוך ייאוש. יתחילו נא היהודים מעתה לקבל איש את פני רעהו בברכה המשמחת לאלתר לגאולה. כמה שלא תצר חלילה השעה האחרונה, זכור יזכור כל יהודי עם איש ועם אישה שלא עם ישראל גוסס חלילה, אלא שזו תבל קורעת ללדת תאומים. הולכים ונולדים עם ישראל חדש וארץ ישראל חדשה, הגואל את ציון וירושלים אל עליון, הולך וגואל את ארצו ומקבץ ומביא את בני עמו. תקפו צירי היולדה, אבל הארך לא יאריכו. כידוע בשנת 1945, כאשר הסתבר מה גודל האסון, כמה מיליוני יהודים נרצחו, מלבד שאר מיליונים שנהרגו ונרצחו במלחמת העולם השנייה, הוא חדל מלדבר. היה לו משהו מעין אפזיה, הוא לא יכול היה לדבר, הוא נאחז שיתוק, ובשנים האחרונות הוא היה נואש ומיואש. היורש שלו, וחב"ד הייתה בתחושה של שברון, היורש שלו, רבי מנחם מנדל מלובביץ', זה שהתחלנו עליו את השיחה, זה שאמר
בזמן קבלת הנשיאות את השיחה הידועה בשם ירדתי לגני. הוא אמר, עכשיו אנחנו מתחילים עידן חדש. אבל הוא הצניע את השיח המשיחי, משום שהרבי הזה, זה שהרגע קראתי את דבריו, רבי יוסף יצחק אמר, כדי לעבור מגלות לגאולה מוכרחים תשובה. כל אחד מוכרח לאמץ אל ליבו מידות של תשובה, כל אחד כפי יכולתו, כמרב המאמץ, אבל התשובה הייתה, אלא שגאולה לא הייתה. עכשיו היה צריך להתמודד עם משהו חדש לגמרי. עם משיחיות במקום של ארץ חסד, עם משיחיות במקום של רווחה, עם משיחיות במקום שאין מצוקה, כי בארצות הברית, במקום שהיה הרבי מלובביץ' יוסף יצחק והרבי מלובביץ' מנחם מנדל, הייתה מלכות של חסד, הם התקבלו לשם והם שגשגו, ואז היה צריך לחשוב, ומה עושים עכשיו? איך אתה משכנע את הציבור שלמרות הסתר הפנים האלוהי, ולמרות הייאוש, ולמרות עזיבת הדת, מוכרחים להמשיך הלאה. משבר וקטסטרופה וטרגדיה זה הרקע שמשיחיות צומחת עליו. משום שבשעה שהמציאות בלתי מתקבלת על הדת, בעומק האסון והחורבן והסתר הפנים, זה הרגע להנחיח דמות משיחית, כדי לומר שיש השגחה אלוהית בניגוד לתחושה של הקרובים של השישה מיליונים. זה הזמן לומר שיש השגחה אלוהית, למרות שבמלחמת העולם השנייה לא הייתה השגחה משום סוג שהוא, ותחושת הנואשות והביקורת הייתה קשה מנשוא. כלומר, הרב שהיה צריך לכונן עולם חדש מתוך החורבן ומתוך ההריסות, זה שהיה צריך להמציא משיח חדש מתוך התשעה באב של החורבן, היה צריך לבנות עולם חדש. הם התמקדו ברעיון השליחות, לשלוח שליחים לכל מקום, ההגדרה של הרב הייתה, לכל מקום שיש יהודים אתם הולכים, ובמיוחד לכל מקום שיהודים אחרים לא רוצים להגיע לשם, למקומות של סכנה, למקומות של רדיפות, בין אם זה תימן, בין אם זה רוסיה הסובייטית, אתם השלוחים תלכו בכוחכם זה, ואני אברך אתכם ואתם תצליחו וכן הלאה. השליחות הייתה תופעה חברתית שאין לה תקדים. מעולם ממוקד אחד לא שלחו אלפי שליחים לכל קהילות ישראל. והוא אמר להם שהם חייבים לברוא עם ישראל חדש. לקרב כל יהודי באשר הוא, לא לדקדק, לשלוח יד של קירוב לבבות, ליצור קהילות חדשות וכן הלאה. והם עשו את זה בצורה נפלאה והם ראויים לכל שבח על זה. אבל בשעה, בשנים שהוא הנהיג, לעניות דעתי, בניגוד למה שחושב עמיתי ותלמידי ומה שחושבים אחרים, בשנים הראשונות שהוא הנהיג הוא לא ראה את עצמו משיח כלל ועיקר. הוא רצה לכוון לעידן משיחי, הוא רצה לכוון לתקווה משיחית. הוא רצה לומר שהחותן שלו, רב יוסף יצחק, הוא זה שהיה מעין דמות משיחית ולא הוא עצמו. אבל ככל שהוא הזדקן, הוא נולד ב-1902, ככל שהוא הזדקן, ככה החסידים שלו דחפו אותו לראות בעצמו משיח ולהציל תחושה של עידן משיחי קרב ובא. והוא אמר, המשיח ממש עכשיו, ממש כאן, זה עידן של משיח, זה זמנו של משיח וכן הלאה. הוא לא אמר, אני המשיח. הוא אמר, המשיחיות בלתי נמנעת, והוא השתמש במטבע לשון, שכל יהודי הכיר, חבלי משיח. מה זה חבלי משיח? זה אנלוגיה לחבלי לידה. כשם שאישה יולדת, מתייסרת ככל שתהיה, בסוף האיסורים, החבלים, נולד תינוק. כך חבלי משיח זה שבסוף הקטסטרופה והאסון, ייוולד באופן בלתי נמנע משיח. את האסון ראינו, את השואה ראינו, ואת כל האסונות שקדמו לה קודם, ממלחמת העולם הראשונה, והפרעות וכן הלאה. אבל משיח לא ראינו. והוא היה צריך לגשר בין ההכרחיות המטאפיזית הזו לבין המציאות הקודרת. הוא היה מנהיג שלא היה דומה לו במאה ה-20. הוא בנה מתוך ההריסות והחורבן מציאות של תקווה וטרנספורמציה. ועל זה צריך להעריך אותו ולהוקיר אותו.
אבל ככל שהוא הזדקן, חסידיו הפכו אותו למשיח, ואז הם קלעו את עצמם לפרדוקס בלתי אפשרי, משום שהם הגיעו למצב של משיח חולה ומשותק, ולאחר מכן משיח מת. איך התחילה הנצרות? מהפרדוקס של משיח צלוב. איך התחילה חב"ד המשיחיסטית? מהפרדוקס של משיח שאמור היה להתגלות במלוא עונו ויופיו וגאולתו וכוחו ונקמתו וכל מה שהמסורת המשיחית תלתה במשיח. אבל לא, הוא היה זקן וחולה ונואש ומותש, וככל שהוא היה יותר חולה וזקן ונואש ומותש, ככה הם הפכו אותו לעל זמני, לאלוהי, לנצחי, לאדם שחורג מגבולות הזמן והמקום, לדמות קריזמטית. הם עשו עבודה פנטסטית, והספר של יורם מתאר בפרטי פרטים מאלפים, אני מסיימת, הספר מתאר בפרטי פרטים מאלפים איך הם התמודדו עם האתגר העצום הזה. המשיח איננו, אבל הוא ישנו. הוא נפקד, אבל הוא נוכח. הוא מת, אבל הוא חי. הפרדוקס הזה היה אפשרי משום שחב"ד כתנועה מיסטית הייתה מושתתת על פרדוקס. הם התחילו בזה שהם אמרו, היש הוא עין והעין הוא יש. היש איננו אלא שקר גמור, אמר אבנר זלמן מילדי. היש שאתם רואים בעיני הבשר הוא למעשה רק אילוזיה, רק אשליה. האמת האמיתית היא שהכל אלוהות. זה שבינתיים אתם לא רואים שהכל אלוהות, זה רק קוצר ראייה אנושי. בקרוב אתם תראו. כלומר, הפרדוקס שמושתת בלב המחשבה החבדית הופנם על הפרדוקס המשיחי. משעה שלא היה יותר משיח בשר ודם, הוא הפך להיות לנוכח הרבה יותר, כמו שהכותרת אומרת, איתנו יותר מתמיד. בספר הנהדר יש המחשה מדויקת על כל האמצעים שבהם הופכים את המת לחי, את הנפקד לנוכח, את הנעדר למדבר, ואנחנו נוכחים לדעת שהמציאות הנחווית בחושים זה חלק קטן מאוד מהניסיון האנושי. תודה רבה.